Shalom, am plecat. Ce lucrurile astea? Locul e din spate, uite-mi de locuri, de la vecin. Adică faci... Și acum ne duc bagajele. Și ajungem la sală. De ce? Așa se vede mai bine. התחרות הוא בוודאי אחד המקבלים שזכה לאחר הרבה מדליות בעולם, יש לו את עולם ואולימפיאדות, משחקים אולימפיים. מריאן גרדולסקו, רומניה. היי, היי מריאן. ג'ורטר. Marian Dragulescu, România! Marian Dragulescu, România!
את המדליות תעניק מר משה קמדולירן. צפון מועסה, צפון מועסה, בינה בינה. היידה רובה.